במשכן לאומניות הבמה, המסמל את פריחתה התרבותית של העיר אשדוד, אנו מתכבדים לכונן את מועצת העיר החדשה, העשירית במספר. אנו מתכבדים בנוכחותו של שר הפנים, שבחר להיות איתנו הערב כאן באשדוד. אני מתכבדת להזמין את שר הפנים, חבר הכנסת גדעון סער, לשאת את ברכתו. חיאל ידידי, עבדנו יחד. כשהייתי בתפקיד שר החינוך, עשינו באשדוד דברים מאוד משמעותיים. אני מבטיח שכשר הפנים, ואני מאמין שאתה כבר מרגיש את זה, הדלת שלי תישאר פתוחה והלב שלי יישאר פתוח לעיר אשדוד ותושביה באמצעותך כל הזמן. קיבלתי את האמון המלא להמשיך ולהוביל את אשדוד בחמש השנים הבאות. אי אפשר להתווכח עם זה. ואני אסיר תודה על כך לתושבי העיר. אני רואה בכך זכות גדולה. ואני מודה לשכן במרומים שזיכרתי בקדנציה נוספת. כשאתה נבחר פעם ראשונה, אתה נבחר בגלל התקווה שאתה נותן לאנשים. כשאתה נבחר פעם שנייה, אתה נבחר בגלל שמימשת את התקווה. וזו זכות גדולה. וברשותכם אני רוצה לברך ברכת שהחיינו, בשם ובמלכות, כי זה באמת רגע מרגש בשבילי, בשביל המשפחה שלי. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אנחנו פעם ראשונה, עם חזון ארוך טווח, עם תרבות ארגונית ופוליטית חדשה, הנחנו את היסודות לא לחמש השנים האחרונות, לא לחמש השנים הבאות, הנחנו את היסודות לדורות הבאים, לעיר מודרנית, לעיר שמעניקה איכות חיים הכי גבוהה לתושבים שלה. למעשה בשנים האחרונות תוספנו נשמה ורוח חיים לתשתית הפיזית הטובה והנהדרת של העיר. אבל בואו נזכור שאנחנו רק בתחילת הדרך. עבודה רבה ואתגרים גדולים לפנינו. בשנים הבאות אנחנו נמשיך לבסס וליצוק תכנים חדשים לתוך היסודות האלה שהנחנו. ורעיון התושב במרכז ימשיך להיות נר לרגלינו. אז אני מאחל לכולנו, לעיר אשדוד, קדנציה עשירה, פורייה ומוצלחת. תודה רבה לכם.